תקופה שאנחנו נמצאים בה. זו תקופה מאוד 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 מאתגרת, גם מבחינה גשמית וגם מבחינה רוחנית. שזה אומר, מבחינה גשמית ודאי, כולם קשה, ילדים בבית, אין בתי ספר, אין עבודה להרבה אנשים, האיש מצאות בבית הרבה, הגבר עם אשתו ביחד יוצר מתחים, מעל זה התסכול והפחדים והחרדות, בפרט למי שכל הזמן מסתכל על כל מיני סרטונים שזה דופק לו את הרוח וכן משגע אותו. וכל זה יוצר סיר לחץ. אנחנו צריכים רבותיי בשעות האלה להתאחד סביב התורה, להתאחד סביב המצוות, להתאחד סביב התפילה, סביב התהילים, ולדעת שרק זה מה שיכול לתת לנו מענה. מצד שני יש גם אתגרים רוחניים גדולים. הרבה אנשים יש שאלות. זה בסדר שיש לך שאלות, זה מה שאתה בן אדם. אבל מי שאלות הם עוברים כבר למסקנות, וזה החמור. יש לו שאלה, אז הוא מסיק מסקנה. אז ככה, אז סימן שככה. מה אתה עושה לי סימנים? זה שאתה לא מבין, זה בסדר גמור. הקדוש ברוך הוא לא נתפס. לא מחשבותיי, מחשבותיכם. אז זה בסדר. קודם כל תבין שזה בסדר שאתה לא מבין. איך קרה ומה קרה ולמה קרה ואיך זה יכול להיות ואיפה היה. הלו, הלו. רבותיי, אני רק רוצה להדכן אתכם, להדכן את עצמנו, שנבין שהיה פה דבר נורא והיום שאי אפשר לתאר אותו במילים, את הכמות של הנרצחים, זה הזוי, זה חורבן של בתים, זה אי אפשר לתאר בכלל. אלה שנרצחו, הלכו למקומם, במקום הכי גבוה בגן עדן, נרצחו על קדושת שמו יתברך. רק לסתם היותם יהודים, יהודים נהרגו. היה להם שנייה שיזבור, שעזבו את העולם הזה, אבל אחרי זה הגיעו למחצות של הגבוהות ביותר. אבל הפחד הנורא ביותר הוא על אותם חטופים. תדעו לכם שבן אדם מעדיף למות, אני חושב שהרבה הורים היו מעדיפים שיש לבן שלהם למות מאשר שיהיה בשבי. אמרו אומרת, מסכת בא בבטר שאין לך דבר יותר קשה מן השבי. אין לך קשה. זה כבר מדבר, אתה סתם שבי. שבי אצל אלה? שבי אצל הנאצים פחות, יותר, פחות מהם, שתדעו. זה מפלצות בדמות אדם. אין להם שום רגש ושום רחמים ושום חמלה. יכולים להתעלל ברמות שאתה לא יכול, אתה יכול לראות לפי מה ש... מה שאנחנו מספרים, מה שהיה שם, אז בואו, רק. אז יש הרבה שאלות. אבל אני רוצה לומר לכם שיש ממצאים, שהיה להם תכנון, זה המחבלים שתפסו, שהם מספרים, שהתכנון שלהם היה לכבוש עד קריית גת את כל האזור למשך חודש ימים. שתבינו כמה רצו להרוג. אתה תעשו חשבון, 1,500 מחבלים. אני כבר לא אומר כמו לפי אלה שאומרים שזה היה 2,500. כל אחד הורג כבר בעניין 10, כמה זה? זה כבר 15,000. אותה אם זה 1,500 מחבלים, זאת אומרת שאחד, לא כל 1,500 אחד הרג אחד. אין 1,500 ברוך השם של ההרוגים, אני מקווה שלא יהיה. אבל תחשבו על זה. רבותיי, הם היו נשק, בלי סוף, הולכים באין מפריע. לא זוכרים שהם נוסעים עכשיו חלק? זה היה אמצע כבישים ראשיים, ורק מרססים. תחשבו על זה, היה להם נשק בלי סוף, טילים, מה? אי אפשר לתאר, צבא שלם היה שם. זה יכל להיגמר פי 100, פי 200, פי 300 חלילה יותר גרוע. השם עשה לנו ניסים, רבותיי, שלא היה שם צבא בכלל, החבר'ה הקטנים, הקומץ, ממש כמו מלחמת המכבים, שהמעטים הכריעו את הרבים. רבותיי, חיילים, יש חיילים שמספרים שאחד הרג 100. היה תעוזות שאין דברים כאלה, רק בעם ישראל יש דברים כאלה. אנשים שהלכו בדעה שהם הולכים למות. הם עשו נפש. אי אפשר לתאר את הזכר של האנשים האלה. אבל זה לראות שבתוך החושך הזה גם יש אור גדול. רבותיי, מי יודע, זה יכול להיגמר הרבה, הרבה, הרבה. מה שאמרתי 15,000, רבותיי, זה גם קצת. זה יכול להיגמר, אני אומר לכם, במספרים שאי אפשר לתאר אותם. והקדוש ברוך הוא השתבר שבו לעד העיקב. וברוך השם שלח את המלאכים הנכונים. וברוך השם, חיסלו את כל ה-1,500 האלה, ימח שמם ויאבד זכרם. וזה ניסים שאי אפשר לתאר אותם. זה ניסים שאי אפשר לתאר אותם.
לכן רבותיי, שאלות תמיד יש. אנחנו נמצאים רעם של אמונה, ובדוק של אמונה, בא חבקוק ועמידן על אחת, בסוף הזמן, כתוב בחזל, שבזמן המשיח, העמידה של האדם תהיה על אמונה. מה זה אמונה? אמונה זה אמת. ויאמנו דבריכם אם לא, כך אומר יוסף לאחיו. אתם אומרים שאתם בני איש אחד. ואתם אומרים שיש להם אח קטן בבית, נכון? בנימין. תביאו אותו ונראה, יאמנו דבריכם. מי תביאו את בנימין? אז אני מאמין לכם. מה זה מאמין? מאשר את דבריכם. אמונה זה לאשר. אני מאמין, אני מאשר. שכל מה שהשם עושה זה נכון. כל מה שהשם עושה זה נכון, גם אם זה לא נראה לי בעיניים. זה לא נראה לי בעיניים. יש לאנשים שאלות מפה ועד להודעה חדשה על השואה. שמע ישראל, אדוני ואדוני אחד, סוגר את העיניים, ומה שמע ישראל, רבותיי, אתם יודעים? שברדיו החילונים אמרו שהיה משהו אחד משותף לכל הנרצחים, שכולם צעקו שמע ישראל בבית המוות שלהם. לא משנה מי. איפה זה יוצא? דתיים, לא דתיים. איפה זה יוצא? הנקודה היהודית העמוקה, הניצוץ האלוקי שחבוי בתוך כל יהודי יוצא ברגעים הללו. נגמרים לפנים, זהו, זה רגע האמת. כמו שאמרתי לכם, היהודי האמיתי מתגלה ביום כיפור, בשעות של יום כיפור ובשעת הנעילה. אתה יהודי לפני מותו מתגלה במלוא עוזו ועד עולם, אבל ברגע הזה כבר אין לו חשבון לעשות למישהו. באמת צריך לעשות חשבון, הוא יודע שהוא זהו. אז הוא לא חושב כבר על כלום. אז הוא מוציא את האמת מקרבו. אז אנחנו רבותיי נמצאים בתקופה מאוד מאתגרת. שבו לך צריך להבין שיש חיילים שנמצאים שם, שמנסים להכריע את המלחמה בעזרתו של הבורא יתברך, ולא כמו שאני שומע את כל הטיפשים האלה, אנחנו ננצח בעזרת מי? אנחנו חזקים, הצבא חזק. כוחי ועוצם ידי חלילה. אנחנו צריכים לדעת שבעזרתו יתברך. ישראל נושע באדוני תשועת עולמים. קראנו בשמחת תורה, מעונה אלוהי קדם, ויגרש מפניך האויב, ויאמר השמד. מי שהכריע את כל האויבים ומכריע את כל האויבים זה הבורא יתברך. זה לא אנחנו. הנה ראינו, עם כל המצלמות והגדרות, והרועה יורה, ויורה ומלכור, שמה שאתה רוצה, שום דבר לא עמד בשעה ברגע האמת. הם באים עם טרקטור, מרמים את הגדר, פיצצו את הכל, רצחו עם בח שמן. רבותיי, 1,500 מחבלים הולכים ברחוב ברגל, חלק מהם, ואין מפריע, ילדים עם בח שמן קטנים, סטנים קטנים, שהם חטפו את האנשים, הם לקחו אותם לשבי, ילדים. כי 12-15. תורף. תורף. אני קורא על זה את הפסוק, אם לא קיצורם מחרם, השמש סגירה. יש לך צבא, יש לך זה, יש לך פה, ואנחנו. ברגע האמת, רבותיי, תראה מה קורה כאן. אני רק מראה לך, תראה מה קורה אם אני מציר את העיניים שלי שנייה מכם. ואני אומר לך, רבותיי, בזכות ההקפות, שעשינו בשמחת תורה, ורקמנו סביב התורה, וסיימנו את התורה הקדושה, זה הציל אותנו. אני יודע שיבוא עכשיו איזה אחד ששומע אותי ויגיד, אנא, אתה לא חושב שאתה מפסיד? ואלה, הילדים שלנו מסרו נפש, זה הבן שלו נהרג, זה הבן, איך אתה בהזדבר? אתם הגנתם. רבותיי, אני מבין לליבו של אותו אחד שישאל את מה שהוא שואל. אבל אני אשאל אותו, את אותו אחד, תגיד לי אתה, אותו אחד שיוצא למלחמה, האם הוא לא היה מתחנן שנתפלל בעדו? האם הוא סומך על הנשק שבידו? האם אותו חייל שבמטוס סומך על המטוס עם כל הפרצות שלו? האם אותו אחד שנמצא עכשיו עם טנק ואם לא יודע מה איזה כלי נשק הוא סומך על זה? האם כניסתם של חיילי ישראל לעזה הם רגלים בעזרת השם בר שיכנסו רגלית שזה מרעיד את הלב שהרשעים האלה יודע מה איזה מלכודות הם מתכונים לנסים, אבל הקדוש ברוך הוא יעזור. שהקדוש ברוך הוא איתנו הכל בסדר, אבל צריך שהוא יהיה איתנו. וברוך השם יש חיזוק גדול בצבא, כולם מבקשים תפילין, היום חילקו 1,000 זוגות תפילין בצבא, 1,000 זוגות, חיילים מבקשים תפילין. 1,000 זוגות, עם ישראל נרתע. זה תרם תפילין שהיה לו, זה תרם תפילין חדשות. מה יהיה עם זה? תואף! עם ישראל מתחזק, מתאחד, מתלכד, לא יאומן כי יסופר. יום חמישי, הם יראו לי סרטון. רואים חיילים עומדים ליד הטנק? חיילים וחייל אחד אומר,
בחורי הישיבות, תלמדו בשבילנו. תדעו לכם, אתם הכוח שלנו. ילדי ישראל, תגידו תהילים, אתם הכוח שלנו. תדע, אין לנו כוח אחר. זה לא הטנקים שאתם רואים. זה התפילות שלכם. אלה ברכם, אלה בסוסים, אנחנו שמשנו לא כנוסחים. בוא העולם שולח את גדעון בן יואש להילחם. הוא יוצא עם 10,000 איש, אומר לו, זה הרבה, זה הרבה. ובסוף יוצאים 300 איש. 300 איש. הוא מחסן את צבא שלם, עם מה? עם לפידים ועם קדים, קדים ועם שופרות. וניתה חרב איש באחיו, ומצועקים, חרב לגדעון. איך כתוב שם? לשחרב, לשם ולגדעון. הוא מחסן את כולם. בואו לנו, מה זה הרבה כחיילים מדי, יגידו שזה היה לכם כוח. אני רוצה שיראו שזה קצת שמנצח, שזה לא אתם המנצחים, זה אני שהולך בראש המחנה. אנחנו תלויים במספרים. כל כך יפה לראות את האחדות הזאת ואת החיזוק הזה, ומשהו אחד מהיר על ליבי, שאתה רואה שפתאום הגיעה לפה משחטת, ועוד משחטת, ועוד ספינות מלחמה, וגם בריטניה, וגם ארצות הברית, וזה פורד זה, וכל מיני שמות, ומתחילים להגיד לך 60 מטוסים עליה, ויכולה להעיף 100,000 פצצות, ואתה כל אחד, לא נקרא אותם. זה לא טוב. אנחנו סומכים על מי? על זה. עודי צריכים לדעת, אין לנו על מי לשאין, תדעו לכם, במלחמת יום כיפור, הלכו כמו גברים, אנחנו נקרא אותם, קיבלנו פצצה. ששת הימים הלכו עם ראש שמות, אמרו, אנחנו גמורים, תראה כמה עלינו. אתם יודעים כמה חזיתות היה? מצרים, סוריה, לבנון, ירדן, רותי, זה 6-7 צבאות עלינו. אמרו, מוחקים, היו בטוחים פה זה, ואנחנו גמורים. איזה ניצחונות, אין היגיון, 6 ימים רבותי חולכים ומרסקים. מצרים, אתם יודעים כמה מיגים היה להם? איך אמר מרן הרב עובדיה, שובר אויבים ומכניע מיגים. באוויר באו חיילים שלנו, פיצו להם כל המטוסים על הקרקע, לא הספיקו לקום אפילו. ניסים שלא יתוארו. הכל מוצלח, קלק, קלק. 6 ימים! אין לי גיוס! רבותיי, מי? אפס מאופס, אתה מרגיש שהם גומרים עליך, יוצאים לידך ליהודה, כובש את הכותל, הכל... מה הולך כאן? שהשם רוצה גם את התיאורי. שהקדוש ברוך הוא רוצה גם את התיאורי. אבל אם השם לא רוצה, תהיה הכי חזק חלילה. תראה מה התוצאות של יום הכיפורים. עם ראש מורם, עם חזה מתוח, אנחנו ואנחנו, אוי אוי אוי, אוי אוי אוי, רבותיי. ולכן אומר, אתה מסתדר לבד להתראות. איך אמרו בית שם עושה את גיטין? ככה אמרו לו, החזקים שבעם ישראל לזמן החורבן, אמרו לו, ריבונו של עולם. ולא תצא אלוקים בצבאותינו, איך זה מתחיל בסוף? איך זה מתחיל? ביקשו בקשוחו, אל תצא בצבאותינו. אל תראו איתי, אנחנו מסתדרים לבד. אוקיי? הם מאוד חזקים. היו קופץ אחד עם חרב אחד בזינוק אחד מוריד אלף, מוריד להם טעות. אתם לא מבינים איזה עוצמות מדובר. סמכו על כוחם. סמכו על כוחם. אוי ואבוי כשסומכים על הכוח. בר כוכבה היה חזק שבחזקים שאתם לך בזמן. בר כוכבה לצבא שלו לקבל חייל היה בדיקה. הייתה הבדיקה שלו את החייל חזק? אין צליל חזקים, יש אמיצים. אמיץ זה חזק. אחד שחזק והוא פחדן לא שווה גוש. אתה רוצה להתקבל לצבא שלי? טוב, בואי נה. יש לך אגודה? כן? תן לה ביס, תוריד אותה, תראה אותה החוצה. אין, תשאר בלי אגודה, אני רוצה לראות לך כמה אתה. לך. אמרו לו חזל, החכמים אמרו לו, תגיד, מתי אתה עושה את המשה אלוקינו בעלי מומין? בלי אגודת. אמרו, טוב, בדיקה אחרת. מה הבדיקה האחרת להתקבל לצבא של בר כוכבא? אתה צריך לרכב על סוס? ובאמצע הדהירה שלך להוציא עץ ארז עם יד אחת, באמצע הדהירה. אפשר לנסות בבית. תראה, אתה לא תדבק על העץ אם ימצאו את החלקים שלך. רבותיי, כאלה חיילים היה לו. דוארים? כך, אתה בצבא. תשאר שם. זה בר כוכבא. בר כוכבא עצמו עומד על החומה, יורים אבני בליסטראות. אתה יודע מה זה אבני בליסטראות? זה כל אבן שוקלת טון. יורים עם ה... הפלוטות האלה, מעיפים, רבותיי, דבר כזה זה יותר מפגז. זה עב במהירות עצומה. זה שובר חומת ירושלים, ראיתם את החומה שלך, ראיתם את הבנים שפתח הנרים? כאלה דברים לשובר. פרוצ'ט! בר כוכבא עומד למעלה, נותן בעיטה לאבן, מחזיר אותה לאויבים. נותן בעיטה לאבן עומדת, נראה אותך, אם לא תשבור את הרגל שלך. אי אפשר לצאת מזה בר כוכבא. כשבר כוכבא מת, ואמרו לו החיילים שלו, של הקיסר שהם הרגו אותו, הוא צחק אליהם, אמר אין מצב כזה. זה אדם שאין אדם בעולם יכול להרוג אותו, אם לא אלוקים שהרג אותו. ובאמת מי הרג אותו?
מה הכוח? אני כרגע אמרתי, מה הכוח של הצבא? זה התקפות שעשינו. זה סיום התורה שלנו. זה עם ישראל רק סביב התורה, זה עם ישראל שמר את השבת, זה עם ישראל שמר את המצוות, זה עם ישראל עבר 7 ימים של סוכות עם הקפות, עם הלולב, שעצרנו רוחות רעות ותללים רעים. זה הושענה רבה שעשינו את ההקפות של הושענה רבה, אי אפשר להבין איזה מחיצות שברנו. אבל אני אומר לכם, זה הזכות שלנו שזה קרה הדבר הזה בתקופה כזאת. זה היה הגנה שלנו, אני לא יודע מה הם היו עושים אליה. אני אומר לכם, זה היה נגמר השם, אני לא רוצה אפילו לחשוב על זה נגמר. אני לא יודע איפה הם מגיעים. ואדם יבוא יגיד לי, שמה, הבן שלי הלך נחם, אתה אומר שזה... אבל זה רק כוח של תורה. הבן שלך נלחם זה מצוין, השאר עושה חלקו מת על כידוש השם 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 נקרו. לא מת עוד יותר טוב, השם ישמור אותו. נעד הוא לעולמי עולמי שתמיד יצליח במשימות שלו. אבל תדע, שמי ששמר על הבן שלך, זה הייתה התורה. זה היה עם ישראל שהיה סביב התורה, שהתלכד סביב התורה. הנה תראה את בר כוכבה, היה חזק? אין חזק כזה, אין כאלה. אבל אתה אין כאלה. ובדרך בר כוכבה מת. הגמרא אומרת שהיה... מי זה היה שם, איך קראו לו? בלעזר המודעי. הוא היה 40 שנה צם שלא תחרב ירושלים. 40 שנה צם. הוא היה מתפלל בזכותו, בר כוכבא היה מצליח. ובר כוכבא חושב שזהו, אני החזק. מה הם עשו? הם אמרו, אנחנו נעשה ככה, נלך לדבר עם רבי אלעזר המודעי, ובר כוכבא יחשוד שאנחנו מדברים איתו וישאל מה דיברנו, ואז הוא יחשוב שהוא מרגל, וככה שהוא ימות, אז אנחנו נצח, כי הם הבינו שהכוח של עם ישראל זה באמת רבי אלעזר המודעי, הגויים הבינו. בר כוכבא, או שהם מדברים איתו, אבל הוא לא ענה להם, הם דיברו איתו, הוא לא ענה להם, באמצע תפילת 18. מה הם דיברו איתך? לא דיברו איתי כלום, הייתי נותן לה 18. הוא נתן לו בעיטה והרג אותו. באותו רגע נחתם על בר כוכבא בן מוות. הוא הלך לשירותים, עת הדרכונה, בא נחש, תלש לו את המעיים והרג אותו. הביאו את הראש שלו למנהיג שלהם, אמרו, הרגנו אותו, צחק עליהם, אמר, זה רק אלוהים יכול להרוג. אין מישהו. אז מי הגן על גר כוכבא? הכוח שלו? לא, איזה זקן שם, הצנום, שמתענה 40 שנה. מה? אתם שמעתם את הסיפור שהיה בנתיבות? הייתי בבית אבלים, שבוע שעבר שסובבתי בבתי אבלים, אולי ב-12-14 בתי אבלים. יום יום, רביעי וחמישי. רביעי, היינו בקר באיזה 5 בתי אבלים, יום חמישי עוד איזה 8, בית בית. דיברתי שם לצעירים, למבוגרים, ברוך השם רבותיי. אחד סיפר לי שם באחד הבתים של איזה שוטר שנרצח בעזה, שם יקום דמו. אז הוא אמר לי, אתם שמעתם מה קרה בנתיבות? אמרתי, מה קרה בנתיבות? אמרתי, אתה יודע שמה הצליחו להיכנס לנתיבות? אמרתי, לא יודע כלום. אמר לי, מגיעו לנתיבות, שתי מחבלים נכנסו לאיפה? לציון שלו בבסלי. שם הם התחבו. בבסלי תפס להם את הרגליים. אתה לא נתן להם לזוז, באו חיילים, הרגו אותם בפנים. לא הצליחו להתקדם. היו בתוך הכל שלו, זה לא עושה אותו. לאיפה שאמרת, הקדוש ברוך הוא? בסדר, יבח שמך. אתם רוצים להרוג את הבנים שלי? שבו פה, לא נתן להם לזוז, באו עד שחיילים נכנסו, תפרו את שניהם. תראו מה זה צדיקים במותה. אז מי מגן עלינו? מי יגן על נתיבות? בסדר, נמצא שם. שתבינו רבותיי, יש לנו כוח בפה. בפה! אל תראי תולעת יעקב! יודעים, המדרש מספר סיפור הזו. אומר המדרש, האיש אחד שהולך ביער. הוא הלך ביער, הוא ראה עורב, והבן שלו רבי ביניהם. אתה יודע על מה רבו, על ירושה, על מה רבו. הבן כנראה התחצף יותר מדי, אבא עורב קם עליו והרג אותו. אחרי שהרג אותו, הוא רואה את העורב ככה כזה שמות, ומאוכזב בעצמו שהוא הולך את הבן שלו. הוא אומר, בוא נסתכל מה קורה. הוא רואה את העורב יורד למטה, מסתובב מחפש, מביא איזה עשב, שם על הבן שלו, הוא קם. איזה בחיים מתים. אמר, בוא נתקדם. רואות פה שתי ציפורים רבות, אחד דרגת השנייה, לא יודע מה קרה פה היום, כולם יהיו משוגעים, עצבנים. עוד פעם, מרדה הזאת, הביא העשב וחיית חברתה. ישבה בין העשבים, אמר, וואו, זה אותו עשב, זה עשב, חיים מתים. הלאה, אני הולך עכשיו, חיי את כל המתים. הולך את המתים. באמצע הדרך. שוגע זה בא אל אבי צירה, הוא אמר, אני הולך את המתית, אני לאחרת אבי שמעון לא יוכל, אני אומר, וואלה, זהו, גאולה. צירה נכנס לו בראש, אומר לו, איך היה עם יחזי? מה זה חיה, המקל הזה, את הנער? בוא נבדוק את זה על כלב. בדק את זה על כלב, הכלב קם, אבל זהו, המקל לא עובד יותר. הוא קיבל יצר הרע לבדוק, מה הוא עשה? בדרך הוא ראה נבלה של אריה.
שם את זה עליו, האריה קם ואכל אותו. רגע, תחיה ג'וק, תבדוק את זה על ג'וק, אתה בודק על הרעיון. אמר, אתה לא יודע, האריה הזה, אחרי תחיית המתים שחושבו שהוא מת, הוא לא רעב. איך שהוא קם, גם תחיית המתים, גם ארוחה, השתבח שמול עד אחד פלוס אחד. ישר תאכל אותו. תראה איזה טיפש, נתנו לך כזה דבר חזק שיכול להחיות מתים, מה עשית? הבאת על עצמך את האסון שלך איתו. רבותי, השם נתן לנו מתנה שקוראים לה פה. רבותי, זה אטום. אין צצה בעולם יותר חזקה מהפה שלך. מהתהילים שלך, מפרק אחד תהילים. מילה אחת להזכיר שמו של הבורא יתברך. והכל אשר יקרא בשמי ימלא. קראת השם שמיים, זה גמר הסרט. מה יזכרו? אני פה. כמה סיפורים שהיה שם, שהשם צעקו לשם, השם הציל אותם בדברים, דרכים לא יומן. לא יומן. לא יומן. הספרתי להם שבוע שבוע. היה איזה יהודי אחד שהיה בין העשבים. הוא ראה את המחבלים. הם עוברים, הם מחשמם, כל מה שהם רואים, הם תופרים. מרסצים. עוד שנייה הם מגיעים אליו. יש לך בין העשבים, הוא חילוני, לא קשור לגלום כביכול. הוא הכל יהודי קשור, רק הוא לא יודע שהוא קשור. הרי מנהם למעלה אומרים, בוא לא שם, אני לא מאמין שאני אומר את זה. ואני אומר את זה, אם אתה שומר עליי חי, שזה לא נראה לי הגיוני, תוך התופת הזאת, אני מבטיח לך לשבור שבת כל החיים שלי. ואתם החבלים אומרים לו ליד הרגליים, הוא מריח את הריח של האקזמה של הרגליים שלהם. ואף אחד לא נוגע לו. הוא נשאר חי. תקרא לי! אני פה. אמא אנוכי בצורה, תקרא לי. תזכיר אותי. דבר איתי. אני איתך. אז מי יגן על בר וחובה? מי יגן? איזה יהודי ישי שיושב שם, שנראה כאילו, בואי נראה, משל זקנים, קח אותו לאיזה בית גיל הזהב, 40 שנה הוא מתעניין לירושלים. כל הכוח שאתה רואה בבר כוכבות זהו. אתה יכול לראות צבא, מטסים, וואו, איזה נשק! מי שומר עליה, כמה תינוקות של בית רבן, שיר, למה, לא, עוד איזה... אתה רואה, זה המנוע שלי. מה? זה המנוע. תינוקות של בית רבן! אבל פשן בוחת לשון רכה, זה לשון של בית רבן, תינוקות של בית רבן, זה לשון רכה, נקייה, בלי אבונות. תשבר גרם, תשבר, זה תשבר, תינוקות של בית רבן, גרם, גזרות רעות מבטלים, זה הכוח. המן הרשע ידע את הסוד הזה. המן שרצה לדעת אם הוא מצליח במשימה או לא להשמיד את עם ישראל, אומר אני אלך לבדוק מה קורה איתם אם לומדים תורה ילדי ישראל. כשהוא ראה שילדי ישראל לומדים, אמר הלך עליי, אני אכלתי אותה. תראו מה זה, המן יודע איפה מרכז הכוח שלנו, ואנחנו לא יודעים. אז אני אומר לאותו אבא שכועס עליי, שאני אולי כועס עליי שאני אומר את זה, בואי נחתום, את מוריד את הכוח, את הניצחון מחיילנו. חלילה, לא הורדתי את הניצחון מחיילנו. הניצחון חיילנו, כל הכבוד להם על המסירות נפש, אבל המסירות לא מספיקה. אם אין מאחוריהם אלף למטה, אלף למטה, שלומדים תורה ומגינים עליהם. אני מגן על החיילים, והחיילים מגינים עליי, זה אחד... זה אחד מחזיר לשני, כן, אני מתפלל עליך. אנחנו קוראים תהילים ולומדים תורה וזה מרכז הכוח, זה פה זה החמל, חדר מלחמה. עכשיו הלימוד תורה שלנו. נגיד אבא, תגיד מה אתה זה שעשית הקפות, זה מה שניצח במלחמה? אני רוצה לשאול אותך שאלה אבא יקר. תגיד לי. יש לך מושג מה זה הייתה חומת יריחו? יש למישהו מושג מושג מה זה חומת יריחו רבותיי? זה יריחו סוגרת ומסוגרת, אין יוצא ואין בא. זה אחד החומות הכי גדולות וחזקות שקמו בהיסטוריה. הם כל כך היו בטוחים בחומות שלהם שאף אחד יכול לקרות. זה חומה ענקית, גבוהה, רחבה, בומבה, אי אפשר, אין משהו שמפיל אותו. מה אומר שכולי יושב? תעיפו פגזים! תרשו מארצות הברית המשחטת, תביאו כמה מטוסים, תורידו, תביאו אבנים גדולות, תעיפו עם הקפלות, לא. תעשו שבע הקפות. בונו של עולם, זה חומה. שבע הקפות, בין הראשון הקפה אחת. עם ארון האלוקים. והכהנים יסחבו את ארון האלוקים, אף פי שבדרך כלל יסחב את הארון זה לוויים, פה שחבו הכהנים. שופרות היבילים יובילים בידיהם, תוקעים בשופרות. יום ראשון הקפה ראשונה, יום שני הקפה שנייה, שלישי הקפה שלישית, רביעי הקפה רביעית. שישי הקפה, שישית שבת, שבע הקפות, בטיפול החומה תחתיה. שופר מפיל חומות, והסיבובים מפילים חומה. יש היגיון? אתה מחפש היגיון ברוחניות?
רוחניות זה לא מה שמתי מחשבותיכם, זה לקדוש ברוך הוא מתי החומה נופלת שהוא יגיד. כשאתה תעשה את מה שהוא אומר, אז הוא עושה. הוא מוריד את החומה. כשהקדוש ברוך הוא יחליט להכניע את האויבים שלנו, לו עמי שומע לי. אומר ברוך הוא, לו עמי, הלוואי עמי ישמע לי. ישמע את המצוות שלי, את החוקים שלי. ישראל בדרכה יעלך. ילכו בדרך התורה. כי מעט אויביהם מכניע. ועל צעריהם השיג ידי. מה זה? אומר רבינו יהודה בשערי תשובה. מה זה כמעט אויביהם? מה כמעט? לא את כל אויבים. כמעט זה במעט. בשנייה אויביהם מכניע. אבל זה שנייה אחת. שנייה אחת. רגע כממרה. פלא. כל העולם נכנע מפני הקדוש ברוך הוא. מסתנה השם יקח השולו. אלה שסולים את השם, הם יכחשו לו. הם יתכחשו, יגיד, מה פתאום, נראה עם הצהל, צריך את הכוח, אנחנו ואנחנו, בצהל. רבותיים, הם נכשלו כל החיים שלהם. כל פעם שהם התגאו, אכלנו אותה, ביום כיפור, במה לא. תפסיקו. תפסיקו עם השטויות, תפסיק עם ההבלים האלה. שאנשים שבצמרת יושבים וכל מטרתם היא רק לעשות פילוג בעם. תדעו לכם, העם לא מפולד. העם מאוחד. העם מאוחד. הנה, עכשיו רואים את העם בהתאבון. תדעו לכם שאלה מהשמאל כואב להם האחדות הזאת. הם מחכים לרגע שגם הם חברה רק להחזיר כבר את הפירוד הזה. זה מזעזע. תדעו לכם, יש אנשים ירחם, אני לא רוצה לפתוח את הפיר. אני מעדיף לא לפתוח את הפיר שלי. כי אם אני אפתח, זוהי ואמרי. יש לי לפתוח עליהם מפה ועד אחר כך. חבל על הזמן. ואני אומר לכם, רבותי, יש פה אנשים שכל המגמה שלהם זה לעשות פה פירוד לבבות. ואנחנו, כל מי ששומע אותי צריך לדעת שמרכז העבודה שלנו להתאחד ולא לשמוע בכל הסוררים והמורים האלה שמנסים להכניע את עם ישראל ולהפיל אותו, להפיל אותו שולל, לא להוליך אותו שולל למצב כזה של פירוד לבבות. תראו מה זה כוחנו באחדותנו, רבותיי, כל אצבע לבד אם אני אלחם עם האצבע אם תשתבר, אני עושה אגרוף, אוי ואבוי למי שיעמוד מול האגרוף הזה. עודי שעם ישראל מתכווץ, באצבעות תראו, אחד הניסים של הקדוש ברוך הוא, תראו את האצבעות, לא כל האצבעות שבות, זרת, קמיצה, מה, אצבע, אגודל, כל אחד בגודלו. תראו איזה יופי, כשמתקפלות כולם אותו גודל, כשמתאחדים כולם מקבלים אותו גובה. באחדות אין גבוה ונמוך, כולם אהובים, כולם באורים, תראו איזה יופי. אז זה יכול להיות, למה האצבע אחת פתאום נתקעת לי פה וזאת? לא, לא, כזה מוכר עשה את זה מטורף. תראו איזה חוכמתו השם, לא יאומן. איך זה יכול להיות? תראה דלי גובה, פתאום זה... כשיש לך חדות? תראה דלי גובה. אני, אתה, אחד, אח שלי, שנינו יחד, ראש חץ אחד. אני בשבילך, אתה בשביל אחד, בשביל כולם, כולם בשביל אחד. החדות. אנשים עשו נפש. הנה, החייל הזה, תראו מה זה עם ישראל, אי אפשר, תראה מה זה עם הזה. החייל הזה מתן, שמקום דמו, יחד עם כל דמם של כל אלה שנרצחו. היה בתוך הנמר, אמרו לי שאני לא ידעתי מה זה נמר, לא הבנתי איך נכנסים בתוך נמר, אמרתי איך נכנסים לנמר, אמרו לי שזה כמו איזה ג'יפ כזה גדול, זרקו להם בפנים עם מח שמה ויאבד זכרם, זרקו להם בפנים רימון, או עם אנשי הצוות שלו קפץ על הרימון, כדי שחברים שלא ייפגעו נהרג והם נפצעו, ואיזה כוח של יהודי, מה זה לקפוץ על הרימון? אפילו שזה להשמיד את תמות, לחשוב על זה רק, איזה תעוזה, איזה מסירות נפש למען האחר. זה רק מה המסעה של דברים כאלה, דו לכם. אצלנו יש מסירות נפש למות ושאחרים לא ימותו. אצלהם יש להם מסירות נפש למות כדי להרוג אחרים. יעשה פיגוע, הוא יתאבד ושאחרים ימותו. אצלנו מתאבדים כדי להחיות אחרים. יצא את ההבדל אח שלי, אחי ההבדל הענק, זה הקטע. אני גאה להיות שייך לעם הזה. אני רוצה לומר לכם רבותיי, עכשיו אתה יכול לדעת שבאחרון הוא קוראים בריקוד, שאני לא נראה כמו המפלצות הללו. זה פשוט מטורף. לאיזה רמה של אפס, של הציון שמתחת לאפס, של מיליון מעלות מתחת לאפס, יכולים להגיע בני העבלה האלה. אבל זה לא קיצורה מחרה מהשם שמירם. רבותיי, זה ההבנות שלנו. זה הפירות. צריך להתאחל, להתחזק. אני רוצה לומר לכם משהו מפרשת שבוע. אמנם אמרתי אותו גם בשבת, אבל אני רוצה להרחיב אותו קצת, כי שם לא הספקתי. אבל תדעו לכם, רבותיי, שפרשת שבוע שלנו, בהנחה שהיה ערום, כך קראנו בשבת, מכל חיית השדה, אשר עשה אדוני אלוהים ואומר אל האישה, אף כי אמר אלוהים לא תאכלו מכל עץ הגן. מה? שקרן. השם אמר שלא אוכלו מכל עץ הגן? כך הוא אומר לה.
רש"י אומר, אף על פי שראה שאוכלים מכל עץ הגן, מכל מקום כדי לבוא עם הרבה דברים, ושתתחיל לדבר איתו, אז ככה הוא סוחף אותה. אבל במילים אחרות, רבותיי, באמת יש פה כוונה עמוקה. תדעו לכם, מי שרוצה מנסה להוריד אותך מתורת השם, תדע מה הדיבור שלו שאתה חוזר בתשובה? או שאתה לא חוזר בתשובה, שאתה סתם דתי ופוגש לך איזה חילוני? אבל אני לא מדבר על חילוני, זה לא חילוני. יש אנשים שיש להם כביכול מגמה כזאת, לא הוציאו אותך מהתורה. אני לא יודע מאיפה הם באו. אז אסור לכם כלום, מה? אתם דתיים, נכון? אסור לכם כלום. למה אסור לנו כלום? הכל מותר לך. רבותיי, כמה עצים היה בגן עדן? אני משער שמיליונים. בגן עדן. אחד מתוך המיליון, זה בטל ב-60? ב-600, ב-6,000, ב-6 מיליון, בכמה? מי רואה אותו בכלל? אם הנחש לא מדבר עליו, חבל לא הייתה שוכחת שקיים כזה עץ. מה הוא עושה? מה, אסור לכם כלום, אתם דתיים, אה? עכשיו ממש לא תוכלו מכל עץ הגן. אסור לכם, אתם דתיים, אסור לכם ללכת לים. מותר ללכת לים, לא בשבת ולא לים מאוד. למה זו? הכל מותר. אסור לכם לאכול בשר, מותר לאכול בשר. כשר, מצוין. מה, חסר לי סטייק חזה? לא חסר. אסור לכם לאכול דגים, יש דגים כשרים, אני אוכל דגים. מה, תגיד לי, מוזיקה, אנחנו שומעים מוזיקה, מוזיקה קשרה ונעימה לאוזן, ומול מוזיקה של קושי, עכשיו אני נורמלי. מה, אסור, הכל מותר, רק יש סדר בבריאה. אתה יכול לבוא לילד ולהגיד לו, אתה מסכן, ההורים שלך אוסרים עליך לצאת בשעה 9 מהבית? הורה מפגר, הייתם לילד שלו בן 5, לצאת מהבית ב-9-10 בלילה. אתה מסכן, אבא שלך אומר לך לישון ב-8. מצוין, הוא יגדל מסודר. אשרי הילד שישן מוקדם וקם מוקדם, קם ברענן. ילד שהבית שלו מפוזר, קם ב-2 בלילה, קם ב-6, מסכן. הוא לא יכול לחשוב, הוא לא יכול ללמוד, הוא לא יכול כלום. מה, אפשר להגיד על סדר שזה דבר של מסכנות? שמעשה סדר במריאה. אתה הבן שלי? מסילות בלבבה, יש לך מסלול אח שלי. אתה תיסע על מסלול לא כמו גוי, כמו את אשר תדפנו רוח, כמו איזה חרבן. בן אדם נורמלי. אז הוא מנסה להראות לך שאתה מסכן. לא תובל לו ולא תשמע אליו, לא תחמול ולא תחסה עליו. רש"י אומר, בהמשך הקדוש הוא שואל את חווה, למה עשית ככה? ושאל את האדם, למה אכלת? האישה, הנחש. למה שבול אמר לנחש, מה איתך? אומרים חז"ל, מכאן שאין מהפכים בזכותו של מסית. הרבה פעמים שאומרים לי, הרב, אתה מדבר על התקשורת, אבל מה אם כאן זכות? אין מהפכים בזכותו של מסית. מי שלא למד שיפתח את האוזניים שלו ויפתח את התורה. מסיתים אין עליהם להפך עליהם בכלל זכות. אלה מסיתים ומדיחים. אותם אני לא רוצה לדון לכלל זכות בחיים, כי אין עליהם קו זכות. כי הם אנשים שמנסים לעקור את התורה. זה השליחים שלו, של הנחש הזה. הנחש לא נגמר, הוא נשאר. רק שלו שליחים. הוא פשוט עובד היום עם סניף, יש לו סניפים בכל הארץ. טוב? אחר כך, מה האישה אומרת לו? מה פתאום? זה לא נכון מה שאתה אומר. היא אומרת לו, ותאמר האישה הנחש מפרי עץ הגן נוחל, פרי עץ אשר בתוך הגן, אמר להם לא תחילו ממנו ולא תיגעו בו פטיבוטון. שימו לב רבותיי, היא רוצה להגיד לו כמה שמה יש פה פחד, אל תנסה לדבר איתי על זה למה השם אמר שאנחנו נמות. שימו לב מה העבודה של יצר הרע, תראו איזה מהירות הוא עושה את זה. והיא אומר הנחש של האישה, לא מותם אותו! גם כן, זה מה שעושים חייו. חיילי המותיו, מה זה? מה, אתה רואה, תראה כמה נושאים, מה, אתה רואה אנשים מתים? למה, חשבת שאני לא מצמיד לך, אגיד לך, אני מקווה שאתה תכלל שמעת את התמות? מעריך הפה וגבי דילי, הוא מחכה, אולי יחזור, אולי יחזור, אולי יחזור. אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא לא כמו האדם, אדם שיש לו הזדמנות להכות במישהו שעשה לו רע, הוא מנצל את המומנט, למה? מי אמר שיהיה עוד מומנט? אז הקדוש ברוך הוא יש כל הזמן מומנט, אין זמן שאתה יכול לברוח. הוא יכול להכות בך, באדם עכשיו, מחר, מחרתיים, אין לו זמן שהוא מוגבל. כל הזמן הוא יכול. לכן שבו יש לו זמן, הוא חכה, ממתין לאדם שיחזור. מזה שהשם טוב ומעריך אף, אתה מסיק מסקנות שהוא לא מכה? בא לך שאלה, מה אתם עושים? אני אגיד לך מה הכוונה של השם? כי יודע האלוהים כי ביום החולכם ממנו ונפקחו עיניכם וייתן כי אלוהים יודע טוב ורע. תראו איזה נבלות. תראו מה הוא מכניס לבחוש. הקדוש ברוך הוא פחד שאם אתם
תאכלו מעץ הדעת, אתם תהיו כמו, ויהיה לו חלילה איזה מתחרה, יהיה לו קונקורנט בעולם. מבין על הרעיון. רבותיי, תדעו לכם, צריכים לברוח מהדעות הכוזבות של שליחי הנחש. אני אומר לכם, אם ישראל יתנתק מהתקשורת, אנחנו נראה פה גלים של בעלי תשובה מטורפים. תדעו לכם רבותיי, אני אומר לכם, באחריות מלאה עם עשר אצבעות, וזה גם יודעים היום, כל ניצחון של השמאל זה בזכות התקשורת. כל ניצחון של הנחש זה בגלל הפה שלו. רבי נחמן ברסלב, הרב שלנו כותב בספרי מוהר"ן. אדם ששומע דברים של רשע מדבר איתו, הוא מדבר על הנחש, אומר, כתוב שהנחש בא על חווה והטיל בזוהמה. מה אפשר? אומר רבי נחמן, לא שבא עליה כמו שאתה חושב. מה? הוא אומר, שידוע שזה ראו טיפי המוח. אז אדם ששומע דברים מאדם רשע, אז הטיפי המוח שלו עוברים אליך, זה כאילו הוא בא עליו. הוא בא עליה. היא קיבלה ממנו את מה שהוא אמר, זה כאילו הוא בא עליה. אומר רבי נחמן, תדע לך, כשאתה שומע דברים מהאדם כופר, אפיקורוס, מדבר, שלצערנו אלו בתקשורת, זה התורה. לא שימו שם צדיקים, חלילה, שלא יחזור חס ושלום בטעות משום תשובה. אז מה קורה? אז זה מה שהם עושים. אז הם מכניסים לאדם דעות כוזבות בתוך המוח שלו, והאדם הולך אחריהם כעדר ואפנה. אני רוצה לספר לכם סיפור, ספרתי לה גם את זה בשמה. שלי שכם קוראים לו רפאל נעקר, השם ישמור אותו, בטח הרבה מכן קריאים אותו. אומר לה, בוא תראה. בחורה שמאלנית, כותבת. אל תתפסו אותי על המילים, אחד על אחד, כי אני לא זוכר את המילים, זה לא מראה עכשיו שיש לי מצווה לזכור אותה. לא, אתה יודע, אני לא יודע. היא אומרת ככה, אני שמאלנית, אדוקה ביותר. סבתא שלי בת השמונים, שמאלנית אדוקה יותר ממני. ולא הייתה הפגנה אחת בבלפור, או בכל מקום שהיא לא הייתה איתי בשמש ובגשם, מחזיקה את הדגל. אמנם ליצור כאילו אוכל כי היא בוקרת, אבל מחזיקה את הדגל בדבקות. בת העולם הבא. היא אומרת לי, ידינו הפגינו עם דגלי אש"ף, וזה לא הפריע לנו. כי האמנו בהנהגה של השמאל. אומרת, היום סבתא שלי דבורה נמצאת בשבי אצל החמאס. והיום אני מזדעזעת לחשוב שדגלי אש"ף האלה של החמאס היו לידי. איך שיקרו אותי במשך שנים אנשים אינטרסנטים שהאמנתי בהם, ועכשיו אני יודעת שכל השמאל זה שקר, והלוואי שישמעו בקולי גם האחרים. ואני רוצה להגיד לחמאס שהיא שמאלנית, ישחררו אותה? תגיד לחמאס, אני שמאלני. טוב, אני אתן לך כדור בשמאל, איפה אתה רוצה אותו? בשמאל או בימין, אחי? מה לא תראה, מי אתה? אני ספרדי, אני שמאלני, אני אינדיאני. הלו, יש לך אף של יהודי, אתה בן מוות. אתה לא יעזור לך. אני רוצה לך שבאס. וואללה, הראשון אני אוריד אותך. אין לאן. אל תנסה להיות גוי, ותחשוב שאם תהיה כמו הגוי, הוא אוהב אותך, הוא יוסנה אותך עוד יותר, ככה הוא חזר. ככה תורה אומרת. אין עם לבדם? שקוט. מתי כשבגויים לא התחשב? אתה מנסה להיות כמו הגוי? אמרתי לך מה אמר היטלר, ואני חוזר למילים שלו. יום היטלר היה לו ספר שקראו לו מיי קאמפ. מיי קאמפ זה היומן שלי. אמא שלו, הוא כתב ביומן שלו במילים האלה. מעולם לא הייתה לי בעיה עם היהודי האותנטי. מה זה יהודי האותנטי? עם הקאפוט ועם השטריימן, לא היה לי בעיה איתם. אתם יודעים איפה הבעיה שלי התחילה? אומר, תקשיבו טוב רבותיי, מה הדליק את היטלר להרוג יהודים? אומר, הבעיה שלי הייתה עם אותם יהודים. עם אותם יהודים? אתם יודעים מה זה נקרא אמנציפציה? התחילה האמנציפציה בגרמניה. אמנציפציה זה נקרא שוויון זכויות. בהתחלה ליהודים היה אסור להיות במחוזות השלטון. הם היו פשוטים, אסור להם רק להיות אוכלים וזהו, אין לכם יותר מדי. נהייתה אמנציפציה, שוויון זכויות, והיהודים התחילו לטפס עם השכל שלהם להגיע למקומות הגבוהים. ואומר, היטלר זה הרתיח אותי. אבל עדיין זה לא הרתיח אותי עד כדי כך. באותה תקופה הייתה השכלה. אתם יודעים מה זה השכלה? היהודים משכילים זה אנשים שרצו לעשות רפורמה, מה שנקרא רפורמים. להיות כמו הגויים. לנגן בשבת, לנסוע בשבת, וגם בבת בבת עם זה, לבוא לבית הכנסת. ולעשות מעשי גויים, לשבת ביחד זברים ונשים בבית הכנסת.
אומר היטלר, הרי מי שלא יודע, זה דברים שמטריפים אותי שלא מיידעים את העם. זה נעשה בכוונת מחדל, שאתה חושב שזה בטעות. שמעתם על הקומפוזיטורים? קומפוזיטורים זה אנשים שיעשו יצירות גדולות מאוד במוזיקה. וגנר, באך, מוצר, שמות מוכרים? וגנר אומר היטלר, זה היה מורי ורבי בשנאת היהודים. תראו לעצמכם, היטלר הוא צוציק ליד וגנר כמה שהוא שנא יהודים. ואנשים שומעים את היצירות שלו ואומרים, אני בן אדם נאור, אני שומע יצירות של וגנר. אני שומע יצירות של מורו ורבו של היטלר. איפה? מי העיז? אבל מי מלמד אותם את זה? אני יודע שחרדים לא טובים, היטלר בסדר, וגנר מצוין, חרדים? בואי נעבור, זה עולם התורה. אוקיי. רבותיי, וגנר לימד את היטלר נגינה. ולימד אותו גם לנגן על שנאת יהודים. אומר היטלר, מה שהרתיח את דמי הכי הרבה זה שהיהודים נכנסו לקונסרבטוריום והתחילו לנגן. אבל זה עדיין לא. תקשיבו טוב, מה הכי הרתיח אותו? הרתיח את דמי הכי הרבה שעברתי בשבת ליד בית הכנסת של המשכילים האלה, ושמעתי שמנגנים בתפילה עם פסנתר, בתפילה של שבת שלהם, את המנגינות של הכנסייה שלנו. פה עלתה חמתי להשחית ואמרתי, אני מחסן את העם הזה. אתם שמעתם מה אמרתי? שמעתם מה אמרתי? מפעיל! מה, ככה? מישהו סיפר לכם את זה פעם? למה שיספרו? הרי זה יגרום לאנשים לחזור בתשובה? שאתה מנסה להיות כמו גוי, הגוי ישנא אותך עד הסוף. שאתה מנסה להיות כמוהם, ישנא אותך עד הסוף. אני רוצה להגיד לכם שאני בטוח בזה ב-100%. שהחמאס שונא הכי הרבה את אלה שמניפים דגלי אש"ף. למה זה נראה להם כזה מתחנחנות? אתם יודעים איך זה? ערבים שונאים אנשים שמתחנחנים. הם שונאים רחמים. אנחנו אוהבים רחמים. הם שונאים רחמים. הייתה איזו יהודיה אחת שהייתה באוטו. היא וחבר שלה תפסו אותם שם במסיבה. תפסו את שניהם. החבר שלה כל הדרך בכה. עזבו אותי, עזבו אותי. הם לא יכולים לשמוע את זה. הם שונאים שמשען שם, שמשען מתחיינים. ירו לו בראש, זרקו אותו מהדלת וזרקו את הדלת. ערבי לא אוהב שמתחננים אליו, שמתחנחנים. ערבי אוהב, שימו לב, כלב לא אוהב שאתה, כלב אוהב בנפיים, פום. אוהב, שם, הו. אתה מתחיל לשחק איתו, הוא יוכל אותך. זה התמונה, זה. כשאתה מנסה להיות דומה להן, זה גשם. אללה, בא לי לתת לך כדור במוח. זה המציאות שלו. אבל כשאתה, פעם, תדע לך הוא מעריך אותך. תדע לך הוא מפחד ממך. הוא עושה לך חשבון. להם? אפילו לא. הם לא מבינים את זה. אם היה להם שכל טיפה, אני אומר לכם, אני שפעים רואה אנשים, אני אומר, ריבונו של עולם, אני בטוח, אני לא צוחק אתכם. אם זבוב יוכל את השכל שלהם, הוא ימות מרעב. אין שם כלום. המוח ריק, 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 מרוב טומאה, לא נשאר שם שום דבר. הם לא יודעים לחשוב לך. זה מטורף. אני בשבוע שעבר שומע, אישה שמדברת ברדיו, והיא אומרת ככה, אני הייתי במתכ"ל של הצבא, לא יודע איך קוראים לזה, איפה שמקבלים את ההחלטות. זה כמו עורכי דין שהם מקבלים החלטות של הוראות פתיחה של הכל. היא אומרת, ברחתי משם אחרי תקופה כאילו יכולתי לראות את המוסריות הכוזבת. מה? אם בא לך מחבל, אסור לך לראות בו, אלא אם כן הוא ירה בך. אבל אם הוא ירה בך, איך תירה בו עוד פעם? מה, כשאתה מת תירה בו? טוב. אחר כך אמרו אותו, אם ירית בו והוא פצוע על הרצפה, תקשיבו, לא ידעתי זה בחיים, איזה הלכות, צריך ללמוד אותה. הוא פצוע על הרצפה, אסור לך לראות בו, ואתה חייב להגיש לו עכשיו עזרה רפואית, כי הוא פצוע. רגע, אבל הוא מרובה, יכול להיות שיהרוג אותי? תשמעו מה היא אמרה, הם אמרו שבמצב כזה חייו של הפצוע עדיפים על חייך. שמישהו יענה לי, רבותיי, אני קיבלתי, בא לי לשבור את הרדיו. מה? חייו של מחבל עדיפים על חיי? שבוע שעבר, רבותיי, היא אומרת, היא עצמה אומרת, מביאים 160 מחבלים שתפסו עם מח שמם. הם מחפשים בעזה להרוג מחבלים ויש להם פה, בקור לראות להם בראש. לקחו אותם מקציעות, מה זה קציעות? יד בקשה? עד תל אביב, עם מסעיות, מסעיות גדולות, לא זוכר איך קראו לזה איזה שם ענר, מענקיות כאלה, בזבזים דלק וזמן, להביא אותם לפני שופט תורם בתל אביב, כדי שיעריך את מעצרם. אתה מודה שאתה רוצה, אתה אומר, מה?
היא אומרת, ותראו, מתנחלים, שערבים באו וניסו לפגוע בהם, זרקו אבנים, עצרו אותם במעצר מנעלי בנירות שופט. אז תגידו לי, ביותר חמור, המחבל או המתנחל? מתנחפן? אתם הבנתם רבותיי איפה אנחנו אוחזים ומדברים איתי לקרוא את החמאס? רגע! קודם תעשו סדר בבלגן, הוראות פתיחה באש. פה בארץ עכשיו ערבי ישראלי, לא יודע מאיפה את זה. אדם צריך לשאול פעמיים אם נראה בו? איפה משפט אלאור עזריה? תגידו לי אתם. מה? איפה כל המשחקים האלה? אז מה אתה שומע פה? איזה מילים? צד אחד נקרא אדם... אני לא קיבלתי מעולם תמונה שתניח לי את הדעת להבין איפה אני יכול. אז יש לנו פה ראש נחש, שתדעו לכם. יש לנו למעלה למעלה שם אנשים ש... השם יעזור לנו. שהשם יעזור לנו. אנחנו נמצאים רבותיי בגלות הכי קשה בעולם, ששולטים עלינו אנשים שלכאורה הם ארגוני עמנו, אבל השם יצילנו. אי אפשר להבין מאיפה הדעות שלהם מגיעות. זה לא נתפס בשום שכל. כל אחד שמן מן הצד אומר בואי נה, תסמר לה שערות אנוש. רוצים לנתק להם את החשמל בעזה? אני אומר לכם, השמאל נושך את השפתיים. הם מתים לצאת עליהם, איך אתם סוגרים חשמל, מה עם עונש קולקטיבי? אבל לא ידברו, כי ילו נעים, עכשיו כולם יצאו עליהם, עכשיו כולם מוכנים. מה הם מחכים? לרגע של הרגע. לא מה, תראו, מצקו, אתה שוב צקת תש, אתה זה, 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 זה. בואי נעי, פה אנחנו זגרים לצד רוצחים. אנחנו גרים פה לצד זאבים. סליחה לזאבים, אני מבקש מהם מחילה שפגעתי בהם, זאבים לא מתנהגים כך. אבל זה אנשים שאוכלים פה, ששותים פה. שנכנסים פה לארץ 1,500-2,000 אנשים משם לעבוד. איך אמר לי שיוברי יפה שתהיו שורי? לא הבינו מאיפה הם יודעים הכל, רבותיי, היה להם כתובות של כל בית עם השמות של בני המשפחה, יש להם כלב או אין להם כלב? איך? למה? היו עובדים שם ערבים מעזה, וכותבים את המידע, ומעבירים להם. אתה מבין? עם מי אני מתעסק? בוא נבוא תשתה קפה. תן לו ציינית לשתות! אוכל לחמי הגדיל עליי עקב. איי, משיב רעה תחת טובה לא תבוש רעה מביתו. אתם זוכרים מה היה בגוש קטיף? אנשים שהם מעסיקים את הערבים האלה שנים אצלהם, כמו בני בית אצלם. נכנסים, יוצאים, באים, אוכלים, הכל. מיד של ילדים. פתאום היו קמים על הבעל הבית, דוחים לסכין בגב. אתם זוכרים את זה? סיפורים מטורפים. בני ברק, אבותיי, ערבי אחד 30 שנה. יש חנות ותיקה שם רחוב חזונית ענקית, מי שמכיר אותה, 30 שנה חנות ירקות הזאת עובד, הוא היה עובד שם. היה נכנס לכל הבתים של החרדים, עובדים לו קפה וגיעות מרוב שהיה סחבק עם כולם. שם אחד. הוא לא מצא איפה להתעסק רק בבני ברק, היא התורה והחסד. שם אתה יכול לעשות פיגוע? הוא הלך ועשה... הלך והכין פצצה ביחד עם חבר שלו. הביא אותה לחנות. שהוא עובד בה, יש לו מפתחות. איך שהוא נכנס בחנות? הגיע לשם, חיבר את הפצצה, עפו לו הידיים והרגליים. התפוצצה הפצצה. חרבן צבור מדבר קשתן של ועדה. פור, עפו לו הידיים והרגליים. נשאר בובה בלי ידיים והרגליים. אין. מה אתה רואה? שבור זה רוע הרשע. כל בני ברק לא האמינו שזה יכול... הוא, סלים? כן, הוא הלך עם סלים הביתה. אף אחד לא האמין. אין לי בטוח, רבותיי, אין לי בטוח, אין אמונה. מלבלים לנו את השכל, מלבלים לנו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, דברי הנחש לא נגמרו. דברי הנחש לא נעלמו מן העולם. כל אחד צריך לדעת שהכוח שלנו בפה, אל תהפוך אותו לכיוון אחר, אל תהפוך את הפה שלך להיות אטום עליך. אל תיקח את העשב שהוא מחייב לשים אותו על הרגל שיוכל אותך. אל דבר לשון הרע, אל דבר רכילות. אל דבר מבולי פה. אשתדל ללמוד תורה, להתמיד בתורה, לקרוא תהילים. רבותיי, תדעו לכם, יש לנו כוח עצום. אני אומר לכם, עכשיו זה השעות הגדולות. כולם מתחזקים, כולם מתחבקים, כולם מתאחדים, כולם למען כולם. איזה משלוחים של אוכל לחיילים, איזה משלוחים של תפילין, של ציציות, שלחנו מקרבנו ציציות ותפילין וספרי תהילים שמצאנו, תסתכלו איזה ספר תהילים. השתבח שמולד, הבן שדיח בשמול אמר לי, אבא, אולי נוציא איזה משהו, איזה ספר, אתה יודע, אנשים יבואו.
חשבתי על זה, קראו ספר תהילים שלם, זה מייאש, אז אתה לא יודע גם איפה לקרוא. בחרתי 17 פרקי תהילים מובחרים שמדברים על מלחמה. הוצאנו י"ז פרקי תהילים, רואים? י"ז פרקי תהילים שעת מלחמה, אמרתי י"ז זה גימטריה טוב. ניתן להם את זה, יקראו בזה, בסוף, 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 עד הבכוח גדולת ימינך, אחרי המזמורי תהילים. אחר כך המצח ונגינות בצורת המנורה, שזה גם סגולה הגנה גדולה. וכאן היהי רצון של מרן הרב עובדיה, שעכשיו מחר זה יום פטירת הענק הזה, מחר בלילה. שוודאי ראש השמיים עומד ומתפלל לחיילים שלנו על עם ישראל. ודאי שהוא רוצה לראות אותם מאוחדים, כל ימיו עבד על זה. כל ימיו בכה על חיילים שנפטרים, בכה דמעות שליש. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, זה השעות של עשייה. להתאחד, להתלכד, בבית, לאחד, להיות מאוחד עם האישה, לפי שתמיד היה ריבים, לוותר! למעל השם, ריבונו של עולם, חיילים עכשיו בגבול, אח שלי! האישה שלהם מסכן בבית רועדת! אנשים סומכים על הרובה שביד שלו, אשתו והילדים שלו רועדים, שיחזור הביתה! אתם יודעים איזה כן צרעות זה עזה? אתם יודעים איזה פחד זה לחשוב שנכנסים חיילים משם רגלית? מתי זה פחד? מישהו שאל אותי, הרב, מה יהיה? מהם באים אליי, כאילו אני הנביא ערוס. אמרתי לו, מה יהיה? אני אגיד לך מה יהיה. זה תלוי בי ובך ובכולם. אתה תחליט מה יהיה. אני מחליט טוב. תחליט טוב, תעשה טוב. תעשה טוב. תעשה חסד, תעשה מצוות, תעשה חסדים, תניח תפילין. תגיד קריאת שמע בזמנה, שהגמרא אומרת שאפילו אין בעם ישראל בידם אלא קריאת שמע שחרית וערבית מנצחים במלחמה. מה? רבותיי, יש לנו כלי נשק קטלני כזה? ואנחנו רדומים, שתמש בו אח שלי, שתמש, תלחץ על כפתורים הנכונים, תרסק אותה. יש לנו כוח, רבותיי. לא המטוסים, יש לנו כוח, הפה שלנו, האחדות שלנו. נשמור על האחדות הזאת, רבותיי, אני אומר לכם, אני אומר, הייתי עכשיו בבית אבלים, גם, קראו לי, קשה לומר לכם, אני נקרא, אני צריך לעזוב את הגמרא, אני נקרא, אבל הבן שלי אמר לי, אבא, מבקשים שתבוא. מה אני אגיד לו? יש לי זכות להגיד לו, אני נתלש מהגמרא, זה כמו שקוראים לי את הבשר, קשה לי, אבל אין לי ברירה. הלכתי לדבר בראש העין, איזה קצינה אחת נרצחה שם, במבצע. גם איזה סיפור של גבורה ומסירות נפש, שהייתה אחראית על הטילים של כיפת ברזל. אז נגמרו הטילים, אז היא בעצמה, במקום שמישהו אחר ילך, היא בעצמה הלכה להביא את הטילים. היא נסעה ובדרך המחבלים פשוטו אותה וירו והרגו אותה. קצינה, היה שם מאות אנשים עכשיו. לא אבי שם. אז אמרתי להם דבר אחד, אני פוחד. אני מאוד שמח על האחדות שיש עכשיו. כואב לי שזה קרה בעקבות, אנחנו צריכים לקבל סטירה בשביל להתאחד. אבל מה שמפחיד אותי, היום שאחרי המלחמה. פתאום כולם שוכרים את האחדות, חלילה. אבל תאי לא נשכח. כוחנו באחדותנו זה כל הזמן, זה רק במלחמה. ושלא תהיה עוד מלחמה. שלא יהיו צרות, שלא יהיו בעיות, שלא יהיו מחלות. אבל תאי, אני אומר לכם, אני חותם על זה שעכשיו בתקופה הזאת יהיו הרבה פחות חולים, ואם בכלל. אתם יודעים למה? המזרעים מאוחר. גם מחלות לא יכולות לשקוע. כלום! רבותיי, זה הגנה שאין כמותה. ואני קורא לכל אחד מבני ישראל ובנות ישראל, אחיי ואחיותיי, כולם. לא משנה באיזה גיל אתה, באיזה גיל את. לא משנה מי אתה ומה אתה. ואתה שמאלני, דיאני, גם אם אתה קורא לעצמך. יש לך קוקו עד הרצפה. זה לא מעניין. יש לך קעקועים בכל הגוף. זה לא מעניין. ישראל אתה, נולדת וישראל אתה תישאר. קחו את הכוח הגדול הזה שלנו עכשיו, בואו ננצל אותו עד הסוף. בואו ננצל את הכוח הגדול הזה שניתן לנו, שזה אנחנו בניו של מקום, והתפילה שלנו מגיעה אליו בשנייה. ישראל עם קרובו, עם שיפחו לפניו לבבכם בכל עת. שומע אל אביונים השם. אנחנו עכשיו בנרדף, תדעו לכם רבותיי, אלוקים מבקש את נרדף. אז ברכו כועס כעס גדול על שונאי ישראל. אף על פי שאתם תשאלו, אבל זה היה נכון. גם הקשבות נתן רשות למצרים להכות בנו ויקה בהם. זה לא קשור, שני דברים, אני לא אכנס לזה עכשיו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת להיות חזק עכשיו. ולהתפלל, ולהתאחד, ולהתלכד, ולהתאחד ולהתאגד סביב התורה. סביב הקדוש ברוך הוא. ישראל, איך כתוב שם, השם סביב לעמו מעתה ועד עולם. אנחנו סביב השם והוא סביב לנו. אנחנו מקיפים אותו והוא מקיף אותנו. אנחנו מקיפים את התורה בשמחת תורה והיא מקיפה אותנו. היא שומרת עלינו. אגוני מגנה ועצו למטה. אין רצון. רבותיי, מי שרוצה, אתם רואים את התהילים הזה? הוצאנו את זה ב-26,000 עותקים. היום בבוקר הגיע לפה, ואתמול הגיעו לפה, כל פעם מגיעים פה מהצבא. הרב, אנחנו באנו, זה, קחו, 3,000, 2,000, לוקחים, חלקים את זה לחיילים, חיילים מתחננים, תנו לנו. זה דבר עצום. אני ממליץ לכל אחד שיהיה לו את זה כבר כזה בבית.
למה את שבע לתהילים, אתה לא יודע מה לקרוא. יש לך פה בדיוק את הפרקים שאני ישבתי עם פינצטה, בחרתי אותם, ואתה יודע, יש לך גם כמות לא גדולה, 17 פרקים, אתה אומר אותם בדבקות, בכוונה רבה, זה טילים! זה טילים, רבותיי, זה פצצות אטום זה. זה הפצצה שלנו. לכן שכל אחד יראה מי שרוצה לתרום ולעזור, 26 שנים רוצה להותקים, מי שרוצה להיות שותף בדבר הגדול הזה, כדי שיגיעו לחיילים הטעילים הללו, והם באמת ידבקו בקדוש ברוך הוא והתפללו, ובזכות זה נחזרו הביתה לחייתם שלנו, זה הזכות שלכם. אז מי שרוצה לתרום טעילים, יריד, הרב, אני רוצה לקחת ספרים, 500 שקל, 1,000 שקל אני לוקח, תחלק, אני לוקח 200 שקל, אני לוקח 700, כל אחד יגיד, זכותו, גם אלה שנמצאים עכשיו בשידור, יכולים להתקשר ל-03-909-13-13 מוסדות קרבנו, 03-909-13-13, אני רוצה לתרום 2,000 ספרי תהילים, 5,000 ספרי תהילים, רבותיי, תחשבו על זה, 5,000 חיילים עומדים, מי יכול עליהם, תגידו, מי יכול על החיילים כאלה? הוא יורק כדור אחד, הוא רק 50. דוד המלך אומר, היה זורק כידון אחד, הוא רק 800 מכה אחת עם כידון אחד. היו לנו ניסים גדולים, תדעו לכם, ניסים גדולים. והניסים שהיו הם עוד קטנים, הם על ידי מה שיהיה בעזרת השם בהמשך. בעזרת השם יתברך, ברור לנו, יאר השם פנה מאיתנו סלע. בעזרת השם יתברך, נראה בניסים ונפלאות של השם יתברך. ברור לנו, שמור לנו את החיילים, בריאים ושלמים. זה הביתה את כל החטופים, כבר מדברים על 199 של חטופים, 199. זה מטורף, אבל אי אפשר לחשוב, אוי אוי אוי, לחשוב מה הם עוברים שם, אוי אוי. מלך, מה נקרא לך תיכות? ילדים, צעירים, זקנים, איש, אין לך השם הזה. אני אומר לכם, כל בן אדם אחר מעדיף למות לא להיות שם. עדיף לא למות לא להיות שם. אבל את בעל השם, שמי יודע, שהקדוש ברוך הוא רוצה גם לדעת היום.